ארצה מנחם. באופן, מה נשמע? מה הבאת? הבאתי אשתי, בגן עדן. מה הבאת אתה? אתה מבין? זה משהו מיוחד, אשתי הכינה ריבה. וואלה, נשמע מעניין, מה... יפה. וגם היא הלכה לאיזה רב והוא בירך את הריבה שזה סגולה ליראת שמיים. מי שאוכל את הריבה הזאת, הרב בירך אותה, זה סגולה ליראת שמיים, חבר'ה. הריבה הזאת סגולה ליראת שמיים, כדאי לכם לטעום ממנה, זה מה שיוצאים לכם. זה ליראת שמיים. שהכל יעבור. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שהכל יעבור. אמן. איזה באסה אחי, אף אחד לא נוגע בריבה. אשתי, מה זה תצטער? מה, אתה בראש שלו, אבל אחי, מה קרה? זה מנה אחרונה, אחי, שומרים את זה לסוף, מגיעים באופנים בסוף, מה, אתה לא יודע, אני לא אוכל ריבה בהתחלה. אל תגשים פה, אוכל את הריבה. הלו. כן. מה נשמע? חבר'ה, אני אומר לכם, אני הייתי איתו אצל הרב, הרב אמר, כל מי שאוכל את הריבה הזאת, סגולה לפרנסה טובה, זה סגולה בדוקה, אני אומר לכם. רגע, תקשיבו מה בוא נראה וואי, את לא תאמיני, אכלו את כל הריבה. ראית אחי, אכלו את כל הריבה. מה זה מגניב? סגולה ליראת שמיים. אחי, מה אתה עושה? אני בודק את החמץ. וואלה. אבל תן לנו לפרוח, אבל תן לנו לגדול, אבל תן לנו לצמוח, אנא ממך תיתן לנו לנבול. חבר'ה, הסגולה הזאת זה... אבל תן לנו לשמוח, זה ריבה ליראת שמיים. אבל תן לנו לשמוח, רצה. לשיר לך, אבל אתה חי פה את הכל, כי אתה הכל מזריח. וואי, את לא מאמינה. עשיתי את זה לשיר. הריבה! סגולה ליראת שמיים. אקשן! וואי, את לא תאמיני, אכלו את כל הריבה. תן לנו לגדול, אבל תן לנו רצה. אקשן! אבל תן לנו לשמוח, אבל תן לנו לזרום, וואי. אבל תן לנו לשיר לך, את לא תאמיני. חיסלו את הריבה. סגולה ליראת שמיים. מה זה, מה רצה? אקשן! הכל מצמיח, כי אתה חדש מזריח. וואי, לא מאמינה.
אכלו את כל הריבה. היית אחי.